שלום רב לכם, ערב טוב. אחרי 10 ימי מבצע בדרום, גם החזית הצפונית מתלקחת, ובפעם הראשונה מאז מלחמת לבנון השנייה, אזעקות נשמעות אחר הצהריים בערי החוף הצפוניות וביישובי הגליל. על רקע ההתלקחות הזאת, לחץ הולך וגובר על ישראל לחתור לסיום המבצע מול חמאס, אלא שבשטח הלחימה בשני הצדדים נמשכת, ובשעות האחרונות עוד מטחי ירי לעבר הדרום והשפלה ותקיפות של צה"ל ברצועה. גם הערב אנחנו במהדורה מורחבת מהאולפן הזה, ואיתך אסף ליברמן מהאולפן המיוחד שלנו בתל אביב. אנחנו גם בכאן רשת ב' לכל מי שמצטרף אלינו עכשיו מהדרכים, ואיתכם כבכל ערב כתבנו שפרוסים הערב בשתי החזיתות, בדרום ובצפון. ותחילה אנחנו רוצים להיות עם הדיווח שלך רובי אמרשלג עם תמונת מצב קצת יותר משעתיים לאחר הירי בצפון. רובי, ממתינים שתשמע אותנו, אבל נחזור אליך בהמשך. נעבור למוקד השני שלנו. נשמעו אזעקות בשפרעם, בקריות ובעוד כמה יישובים מדרום לאקו ובאקו עצמה. בצהל זיהו שיגור של 4 רקטות מלבנון לתוך שטח ישראל. אחת מהן יורתה, אחרת נפלה בשטח פתוח סמוך לשפרעם, לא גרמה לנזק או נפגעים. 2 אחרות נפלו בים. צהל הגיב באש תותחים לעבר מקורות הירי בדרום לבנון, ולמעשה מדובר באירוע מאוד מאוד חריג. אנחנו ראינו בעבר באירועים כאלה של לחימה בין צהל לבין חמאס, כשהגזרה הזאת גם מתחממת ויש ארגונים פלסטינים שמצטרפים, ואנחנו זוכרים את כל מה שקרה בימים האחרונים מאז יום חמישי, גם את ירי הרקטות, גם את הפרעות בגבול ליד מטולה, גם את הניסיון להניח מטען. אבל ירי מדרום לאקו זה משהו מאוד מאוד חריג שלא היה מאז מלחמת לבנון השנייה. כרגע ההנחיה של צהל לתושבים כאן היא לשמור על שגרה מלאה, ולמרות זאת הרשויות לא לקחו סיכון ופתחו מקלטים גם בקריות, גם ביישובים רבים לאורך קו העימות, גם בטבריה, כרמיאל, צפת, הרבה מאוד יישובים, למרות שלא הונחו על ידי הצבא, מעדיפים לפתוח את המקלטים לטובת תחושת הביטחון של התושבים. תודה רבה רובי, ואנחנו רוצים להיות בנקודה השנייה, באזור הצפון, חן ביאר, כתבנו, אתה נמצא בשפרעם הערב עם ההנחיות לתושבים שבוודאי הופתעו מאוד מהירי הזה, ואולי חן, אחרי שתוסיף בעניין הזה, תתייחס לעוד דיווח על אישה שחטפה דום לב בעקבות הזעקה בצפון, ומצבה קשה, אם אתה יודע להוסיף עוד פרטים בעניין הזה. כן, יש בהלה גדולה שהייתה כאן בזמן שנשמעה אזעקה. כמובן שאף אחד לא היה מוכן לאירוע מהסוג הזה, ולמעשה הנפגעים באירוע הזה הם נפגעים לא במקום שבו אנחנו נמצאים, זירת הנפילה בשפרעם, אלא במקומות אחרים. אישה בת 44 שהזכרת אותה, תושבת הקריות, שלקתה בדום לב במהלך האזעקה, והיא מאושפזת במצב קשה בבית החולים רמב"ם בחיפה. יש גם ילדה בת 9 וגבר בשנות ה-60 לחייו שנפגעו בצורה קלה יותר כאשר הם נחבלו בזמן הריצה למרחב המוגן, וזה בהחלט מלמד משהו על ההפתעה שתפסה כאן את התושבים באזור בזמן שנשמעו האזעקות. אתם רואים את האזור שבו נחתה הרקטה, אנחנו נמצאים למעשה במטע זיתים בצפון מערב היישוב שפרעם, בין העיר הזאת לבין היישוב איבלין הסמוך. האזור של הנפילה כבר כוסה לגמרי, אבל אתם רואים את הבתים של התושבים כמה עשרות מטרים מכאן. יש כאן גם שדה של חיטה סמוך, עוד כמה מטרים הייתה לנו כאן שריפה גדולה כתוצאה מהתלקחות שלו, וזה המקום שבו נוחת את הרקטה הזאת. צריך להגיד שכאן בשפרעם, דיבר רובי על פתיחת המקלטים, כאן בשפרעם לרוב התושבים אין מרחבים מוגנים, וזה נכון להרבה מאוד מהיישובים פה באזור. רק בבתים שהם בבנייה חדשה יותר יש ממ"ד בדירה עצמה. ורק הבוקר פונה ראש פורום יישובי קו העימות וראש המועצה האזורית מטה אשר, משה דוד דוידוביץ', במכתב גם לראש הממשלה בנימין נתניהו, גם לשר הביטחון בני גנץ. הוא אומר להם, כבר לפני 3 שנים, ב-2018, הובטח ותקצבו בעבורנו תוכנית למיגון היישובים, קודם כל אלה שקרובים לגבול עם לבנון, ולאחר מכן הרחוקים יותר, האזור שבו נשמעו האזעקות היום, ואחוזי הביצוע הם נמוכים מאוד. כמעט דבר מהתוכנית הזו שהובטח ותוקצב לא יצא אל הפועל. תודה רבה, אכן נחזור אליך לעדכונים בהמשך. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה ומיד שבים אליכם עם כל העדכונים, גם על הירי לדרום בדקות האחרונות. התחזית בחסות. על
האש בתוך הבית, בלי כל העשן מסביב. נינג'ה גריל, משווק על ידי ביג אלקטריק. תחזית בחסות. על האש בתוך הבית, בלי כל העשן מסביב. נינג'ה גריל, משווק על ידי ביג אלקטריק. בזמן מבצע שומר החומות, כאן מנגיש לכם בכל ערב את מהדורות החדשות, גם בשפת הסימנים, בערוץ יוטיוב של כאן חדשות, ביישומון ובאתר כאן. כאן, דיגיטל, רדיו, טלוויזיה. זה לא היה פה מקום בשבילה. אני חשבתי על זה הרבה, ואני מאוד מודה לך על האמון בי, אבל אני לא טובה בזה. תגידי, איפה את חושבת שאת נמצאת? את עובדת בגוגל? המפקדת, פרק סיום העונה, מיד אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. אין ספור שבילים ויציאה, רושם בתוך יומן מסע. ואני איכשהו בחרתי דרך אחרת, ושם אותנו בבית יתום. בדידות. עזבתי הכל, עזבתי את הלימודים, עפתי. פתאום הבנתי שלא היה לי הורים, פתאום הבנתי שלא היה לי ילדות. הרגשתי שהכל נעצר לי בחיים. זה היה הרגע שהחלטתי שאני מתחתן פתאום. פתאום אנחנו נפגשים, וכמו גפרור, זה נדלק. הופרדו בלידתם, סדרה חדשה, רביעי הבא. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. כן, אנחנו מבקשים עכשיו להתעדכן בהמשך הירי שמתרחש גם ממש עכשיו באזור העוטף. איציק זוארץ, כתבנו, נמצא בסדרות. איציק, עדכון שלך על האזעקות שנשמעו שם בדקות האחרונות. כן, אסף, כמה מטחי רקטות שמשוגרים ממש בדקות האחרונות לאזור המועצה האזורית שער הנגב. אנחנו רואים את מערכת כיפת ברזל מיירטת את הרקטות האלו בזו אחר זו, ממש כאן, סמוך אלינו, אנחנו נמצאים בסדרות. בכלל, אם אנחנו נותנים איזשהו סיכום ביניים ליום הזה, עוד יום שבו נורו מאות רקטות רובן לאזור עוטף עזה, אבל הם הגיעו גם עד באר שבע, ומבאר שבע עד לאזור אשדוד ויבנה. יום שלא היו בו פגיעות משמעותיות, ללא פגיעות ישירות, מלבד חייל שנפצע קלעד בינוני כאן באזור עוטף עזה. אבל במהלך היום הזה, רוב התושבים כאן בעוטף עזה היו צריכים להישאר בתוך המרחבים המוגנים. זאת ההנחיה שניתנה להם, וההנחיה הזאת חוזרת גם בדקות האלה. הטלפונים של התושבים כאן, בטלפונים שלהם התקבלה ההודעה ממש בשניות האחרונות, נא להיכנס למרחבים המוגנים, כל היישובים בעוטף עזה וגם כאן בסדרות, כי יש חשש שהירי הרקטי יתחדש ביתר סט כבר ברגעים האלה. תודה איציק. כאן איתנו בעמדה שלנו בתל אביב, השר איתן גינזבורג, כחול לבן. שלום, בוקר טוב. ערב טוב. ערב טוב, זה גם נכון. מה שלומך? יש לי הרגל. ממש, הרגלים קשה לשנות. לאן הולכים? תראה, אנחנו כרגע ממשיכים בלחימה, עד שהחמאס הבינו שהם המשיכו לתקוף אותם, אנחנו נמשיך לתקוף אותם. לא יעזור הדבר הזה, הם צריכים להבין שאת ישראל לא תוקפים, לא פוגעים בריבונות שלנו, אין שום סיבה לתקוף, לא מטרות אזרחיות ולא התקפות כאלה פרועות. טוב, אתה יודע, זה לא סבב ראשון שלנו באזור הזה, גם לא מול היריב הספציפי הזה. חמאס לא פשוט מניח את נשקו בשלב מסוים, יש מגעים בתיווך מצרי. מתי יגיע הרגע שבו אתה תגיד, כן, זה הזמן למסע ומתן? אני לא מכיר כרגע מסע ומתן. יש דיווחים כרגע שאנחנו ממשיכים
לתקוף ברצועת עזה. צריך לציין את הצבא ומערכת הביטחון בהקשר הזה, שבאמת פוגעים בצורה מאוד מאוד קשה, כמו שהם לא תיארו. החמאס ספג פגיעות מאוד משמעותיות, ויש לישראל הצלחות בהקשר הזה. אנחנו בוחנים כל הזמן, ראש הממשלה ושר הביטחון בוחנים כל הזמן את המצב, וברגע שיגיעו למקום שבו צריכים להתחיל להפסיק, אז אני מניח שתקבל החלטה ראויה בקבינט. צופנו שומעים את הביטוי חמאס ספג מכה קשה, ולא יודעים מאיזה סבב האמירה הזאת נשמעת. מה אתה משיב? מה בני גנץ, מה ראש הממשלה נתניהו, צריכים להשיב לנשיא ביידן שאומר, אני מצפה לרגיעה עוד היום בדרך למסע ומתן והפסקת אש ממש בקרוב. תראה, הממשל האמריקאי דבר ראשון מגבה אותנו, וצריך להגיד את זה. הם מבינים שלישראל זכות להגן על עצמה, וכל מדינה אחרת הייתה עושה את זה, הם היו תוקפים אותה בטילים. יחד עם זאת, כן, אנחנו מבינים שהם רוצים שנגיע למצב שבו אנחנו מסיימים את האירוע הזה. בסופו של יום, מי שמנהל את האירוע הזה הוא ישראל, היא תקבע מתי ואיך ובאילו תנאים. אז זו התשובה על האמריקאים, זו התשובה של הממשלה מבחינתך לאמריקנים. חברים, תודה רבה. אל תתערבו בענייננו, אנחנו קובעים. יש לנו שותפות עם אמריקאים, הם ידידים הכי גדולים שלנו, שותפות אסטרטגית. בני גנץ דיבר היום עם מזכיר אוסטין, וקיבל את הדברים, וכיבד אותם, ואמר שאנחנו נפעל בצורה אחראית באזור המדיני ובאזור האזורי, אבל אנחנו לא יכולים להרשות עצמנו לקבל תקיפות כאלה פרועות מכיוון חמאס, ואנחנו רואים גם עכשיו מכיוון צפון. אנחנו נמשיך להגן על עצמנו, להגן על אזרחים, זה התפקיד של הממשלה, והחמאס צריך להבין את זה, ואנחנו נפסיק כשאנחנו נבין שההרתעה חזרה, והחמאס יודע שהוא לא יכול להתקפות. איך מבינים את זה? מבינים. אנשי המקצוע מבינים את זה, ורואים את ה... כן, זה מה שאפשר למדוד? את האינטרסים של החמאס, את המוטיבציות שלהם להמשיך ולתקוף אותנו. זה תורה שלמה, תורה צבאית וביטחונית, והדברים האלה צריכים לבוא לידי ביטוי בהבנה הצבאית, בהבנה המדינית, וגם יבוא לידי ביטוי בתוך הממשלה. מואב. שר גינסבורג, האם בעיניך זה סביר שאחת לכמה שנים, כשחמאס מחליט שיש לו אינטרס, כל פעם זה אינטרס אחר, הוא משתק חצי מדינה לשבועיים, לחודש, ל-51 יום, אין טיסות בנמל התעופה הבינלאומי היחיד של מדינת ישראל, אנשים בפחד שיתפוס את המאזקה בדרך לסופר, ארגון קטן שקובע לנו פה את החיים, האם זאת המדיניות? ואם כן, למה אתם לא אומרים אותה? כן, אנחנו פה משלימים עם זה שחמאס יראה לנו כל כמה שנים. אי אפשר לקבל את ההנחה הזאת. לצערי זו הייתה מדיניות ממשלתית ארוכת שנים של ממשלת נתניהו. בשנה האחרונה, או בפחות משנה שאנחנו נמצאים בממשלה, בני גנץ הכין את הצבא למצב שבו יש תקיפה, אנחנו שינינו את המדיניות הביטחונית. רגע, מה המדיניות, מה השינוי האסטרטגי במדיניות בתפיסה? בני גנץ בעת שנכנס למשרד הביטחון שינה את התפיסה ואמר, ברגע שנהיה מותקפים על ידי חמאס, הפגיעה תהיה כזאת שחמאס לא ישכח. ואנחנו רואים איך, מה קורה היום בעזה, לא דומה למבצע צוק איתן, לא דומה לרמת הפגיעות אז. חמאס הופתע מרמת הפגיעה, זה תהליך של הכנה שבני גנץ והרמטכ"ל הכינו לאורך השנה האחרונה, ויחד עם זאת, בהחלט אני חושב שאנחנו צריכים להגיע למצב שחמאס, לחמאס לא יהיה אינטרס לפגוע בישראל, ואנחנו, אני מאמין, באופן אישי, שאנחנו נצטרך להוביל מדיניות שבה לחמאס לא יהיה כדאי לתקוף את ישראל, כי יהיה להם יותר מה להפסיד, לא רק ברמת התקיפה, אלא גם ברמת החיים עצמה. כלומר, להסיר את המצור ולתת לו נכסים כמו נמל תעופה ונמל ים? אני חושב שבראייה ארוכת טווח, יש לנו אינטרס שבעזה יחיו חיים נורמליים, גם ברמה האזרחית בעיקר, שתהיה מפורזת בנשק ככל הניתן, שלא יוכלו לתקוף אותנו. אבל חמאס לא רוצה להתפרז בנשק. אבל זה האינטרס שלנו. האינטרס שלנו שלא יהיה חמאס. אם היינו רוצים שחמאס תיעלם, אז היינו פועלים לכך. ויכול להיות שזה יגיע לשם, אני לא יודע. Okay. אבל אנחנו כרגע, אני מאמין באופן אישי, שאם מסתכלים ארוך טווח, המדיניות היא ששם לא יהיה להם אינטרס. אוקיי, ברור. השר גינסבורג, שאלה פוליטית, אתם בדרך להמשך השותפות עם בנימין נתניהו? יש מסע ומתן בין גנץ לנתניהו על הרכבת קואליציה בראשות נתניהו או גנץ? לחילופים ממשלת רוטציה? בני גנץ עשו כל כולו, ואני אומר את זה בתוך ידיעה אישית, במערכה בעזה ובשמירה על ביטחון ישראל, על כל גבולותיה. אנחנו לא עוסקים בכלל במסע ומתן, אין כל מסע ומתן עם הליכוד, ולא על הפרק, אנחנו מחויבים. מבחינת מדיניות, האם תשבו עם נתניהו? אז אנחנו שוב? אז אנחנו מחויבים לגוש השינוי, המלצנו ליאיר לפיד, אנחנו היום, עכשיו אני מגיע מישיבת ראשי גוש השינוי, נמצאים שם כל המפלגות שמחויבים להחלפת נתניהו בראשות הממשלה, זו עמדה של כחול לבן, אנחנו עדיין חושבים שראש הממשלה לא צריך להמשיך בכהונתו, בנימין נתניהו לא צריך אותו ראש הממשלה הבא של מדינת ישראל, ואנחנו ממשיכים ודבקים בעמדה הזאת. שר איתן גינסבורג, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה, ערב טוב. מיכל, חזרה אלייך.
תודה רבה לכם אסף, ואנחנו ממשיכים לדבר כאן על ההתלקחות בזירה הצפונית במקביל לזירה הדרומית. רועי שרון, מי לוקח אחריות על הירי האחרון? אף אחד לא לוקח אחריות, אבל ההבנה בישראל שמי שביצע את הירי הזה, זה היה שלוחות של חמאס. הזכיין של חמאס בלבנון, אם את רוצה לקרוא לזה ככה. חמאס כבר ניסה לא מעט בשנים האחרונות להקים תשתית בלבנון. פעם אחת לפני 3 שנים אפילו המוסד, לפי פרסומים זרים כמובן, ניסה לחסל את מי שעמד בראש התשתית הזאת, בחור בשם חמדן. החיסול הזה נכשל, אבל התשתית הזאת ככל הנראה קיימת, היא לא מאוד רחבה, אבל הנה אנחנו רואים את היכולות שלה. והירי הזה, לפי מה שאומרים בישראל, מתבצע בעצימת עין של חיזבאללה. כלומר, לא חיזבאללה אמר לכו תראו, אבל אם חיזבאללה היה רוצה, הירי הזה לא היה מתבצע. ראינו את התגובה של צהל, שיגור של פצצות ארטילריה, של תותחנים. תגובה מיידית. 16 פצצות, כן, מיידית. הפעם לא הססו, אנחנו זוכרים פעם אחת בכלל לא הייתה תגובה, פעם שנייה לקח זמן, הפעם ירי מיידי, וההבנה בצהל זה שחיזבאללה כרגע לא רוצה להיכנס למערכה ישראל, עם ישראל. אני פותח פה סוגריים, זו הייתה הבנה גם לגבי חמאס. אבל זה שונה מאוד, ואין שום היגיון להשוות בין גזרת הדרום לגזרת הצפון. בדרום יש לנו אין לנו שום מדיניות בעשור האחרון, בצפון יש קווים אדומים מאוד ברורים. והערכה בצהל, בכלל בישראל, שחיזבאללה לא רוצה להיכנס למלחמה, זה נכון שהוא מוכן מדי פעם לקרוץ לארגונים אחרים שהם יעשו את העבודה בשבילו, אבל לא נראה לי שישראל עכשיו נכנסת, רוצה מוטיבציה להיכנס ללחימה בלבנון. לגבי האירוע הזה של גורמים פלסטינים שם, מה ההבנה בצהל, שזו פרובוקציה חד פעמית, או שאנחנו יכולים לראות כאן איתותים חוזרים ונשנים משם? זה יכול להיות, אפשר לקרוא לזה פרובוקציה, אבל אפשר לקרוא לזה הזדהות, ואולי ניסיון לגרור את חיזבאללה או את ישראל למלחמה אחד בשני, כדי להכניס פה את כל האזור הזה למלחמה. ואני חושב שישראל לא תתפתה ולא תעשה הכל. זה באמת, זה יצטרך להיות ניהוג של כל האירוע הזה נורא עדין ונורא מדויק, כי מצד אחד ישראל לא יכולה לאפשר לחזית הצפונית להיראות כמו החזית הדרומית, שזה קטסטרופה שם, ולכן אנחנו כן רואים תגובה, ואני חושב שישראל לא תאפשר למה שנקרא פעם טפטופים באזור הצפון. ומצד שני, לא להיכנס לתגובה מדי חריפה שתכניס את חיזבאללה לתוך האירוע הזה ולמלחמה עם ישראל, שזה בהחלט סיפור אחר ממה שאנחנו רואים. מה אנחנו רוצים? עוד דבר בהמשך למה שרועי אומר, אם אפשר. יכול להיות שמה שאנחנו רואים פה, יכול להיות, זה ירי בהזמנה של חמאס מעזה. אם ההנחה היא שחמאס באמת רוצה ללכת להפסקת אש, והוא רואה שזה לא מסתדר לו מול ישראל כרגע, אז יש להם את ערוצי הקשר, ובוודאי ההנהגה שלהם בחול יודעת איך להפעיל את הכלים מלבנון, כדי לייצר רושם לישראל, מוטה או לא, שאולי גם החזית הצפונית מצטרפת, מה שיכול להאיץ בישראל לסגור את האירוע ברצועת עזה, מחשש שזה יתפשט לעוד כמה חזיתות. אז יכול להיות שגם הירי הזה הוא לא איתות דווקא שפני החזית הצפונית להסלמה, אלא דווקא סיוע לאחים בעזה כדי לסגור עניין. כן, עוד שאלה, רועי, מה אנחנו יודעים, אם אנחנו יודעים בכלל, על היכולות של אותם ארגונים פלסטינים, זרוע נוספת של חמאס מהצפון, כי לשגר 3 רקטות שנוחתות בחלקן בים, זה משהו אחד, ולפתוח אירוע כזה של קצת יותר מתחים, אני לא יודעת בדיוק כמה נורואים, 10 רקטות פחות, זה רקטות, משהו אחר. זה גרד, גרד זה טיל. זה עד 30 קילומטר. הנה, אנחנו רואים, יש להם את היכולות. זה לא פצצת מרגמה של 5-10 קילומטר. זה יכולות, יש להם יכולות. זה בטח לא היכולות של חמאס, כן? יש לי חיזבאללה שיכול פה להכניס את כולנו למקלטים ולהריד פה את המדינה. אבל יש להם יכולות. הנה, ראינו את היכולת הזאת. זה כבר לא רקטה לים, זה לא נפילה בשטח לבנון. הגיע להם עד הקריות. צהל נערך, אי אפשר להגיד שאופתע, נכון? יש פריסה הגנתית, צוללות כיפת ברזל. ראינו בפעולה. וגם היה תגבור כוחות בסוף השבוע, הצעה להזיז כוחות מהדרום, אחרי שהבינו שאין תמרון קרקעי, לאזור גבול הצפון. אני חושב שנגיד מילה על הדרום. על הדרום רגע. הייתה הערכת מצב היום עם ראש הממשלה ועם שר הביטחון וראשי הארגונים, ושם מבינים שאנחנו מתחילים להתכנס לכיוון סוף הלחימה בדרום, לקראת הפסקת אש בגלל לחץ בינלאומי, ולכן שר הביטחון מנחה את צהל לדחוס את כל היכולות והתקיפות והתוכניות והמטרות שעדיין נשארו לתוך השעות הקרובות או הימים הקרובים
גם לנסות לגרום עוד נפגעים בקרב החמאס, עוד נזק למנהרות התת-קרקעיות, ולנסות לרכז מאמצים, כי הם מבינים שמתישהו בקרוב ישראל תיכנס להפסקת אש, ולכן מנסים לשלול את כל היכולות האפשריות בזמן שנשאר. תודה רועי. לצדך יושב אפרים הלוי, ראש המוסד לשעבר. שלום אפרים. ערב טוב. ערב טוב לך. התייחסות שלך לצפון לפני שניגע בהרחבה במה שקורה בדרום? אני חושב שהאירוע בצפון, שאני לא יודע יותר מאשר כל יתר היושבים כאן לגבי בדיוק מה שקרה פה, רק מזכיר שחמאס זה לא ארגון קטן בעזה, יש לו פריסה די רחבה גם במזרח התיכון וגם במקומות אחרים. זאת תנועה אשר ידעה למצב אותה, את עצמה בעולם המוסלמי כשחקן, שחקן שיודע לממש מטרות שלו כשהוא חפץ בכך. ואני חושב שכדאי לשים לב לתזכורת שקיבלנו בצפון, וגם לתת את הדעת לכך שחמאס לא נעילה לקראת תפקידה והדברים שהיא תנסה להשיג במזרח התיכון ומעבר לכך. טוב, הקשב של כולנו בעשרת הימים האחרונים הוא בלחימה בדרום מול חמאס, ואני רוצה לשאול אותך, איך צריכה ישראל לצאת מהמבצע הזה? מה צריכה להיות נקודת היציאה? קודם כל, אני חושב שצריך לומר בצורה ברורה, אני לא דובר ממשלה, אבל צריך להיות מובן שהיציאה לא תהיה בדיוק כפי שאנו רוצים אותה. אנחנו לא השחקן היחיד. אנחנו לא אלה שיכולים להכתיב באופן מלא איך תהיה היציאה. זה לא היה בסבבים הקודמים וזה לא יהיה בסבב הזה. דבר שני, אני חושב שמה שניתן היה להשיג בסבב הזה כבר הושג, שזו מכה מאוד קשה לחמאס ועל היכולות שלה. ויחד עם זאת ברור שיש לה יכולת שיורית גבוהה מאוד. והיא לא ניצלה אפילו מחצית מהיכולות שלה בסבב הזה, חרף כל מה שצהל עשה ועשה בהצלחה מבחינת. להבנתך מתעצבת. תרשי לי עוד מילה אחת. כן, בבקשה. אני חושב שמה שחמאס עשה, והדרך שבה הוא נכנס לתפקיד, למסע הזה, לסבב הזה, הוא שהוא חיבר הרבה נקודות יחד. הוא חיבר את ירושלים, הוא חיבר את ערביי ישראל, הוא חיבר את ערביי יהודה ושומרון, הוא חיבר את המערכה שלו להשתלט על הייתי אומר, על המציאות הפלסטינית, על היכולת הפלסטינית, על הממשל הפלסטיני. מרגע שבוטלו הבחירות שעמדו להתקיים אבו מאזן ביטל את הבחירות, הוא גם חיבר את זה לנקודה. יש פה אסטרטגיה כוללת, והחמאס רוצה להשיג מרב בכל התחומים הללו. זה ברור. השאלה אם אחרי מסוים של נושאים, לצערי הרב, אנחנו שיחקנו לידיו. אחרי השאלה אם להבנתך, כפי שאתה מנתח את התמונה אחרי 10 ימים, האם זאת הולכת להיות מערכה שמעצבת את המציאות מחדש מול חמאס ברצועה, או שאנחנו הולכים שוב לחיות בין הסבבים, כפי שראינו גם בסיום, בנקודות הסיום של מבצעים קודמים? אני חושב שיהיו שינויים לא רק בעזה. אני חושב שיש פה השלכה ישירה על יהודה ושומרון. מה יקרה ביהודה ושומרון? איך חמאס ינצל את מה שקרה? כיוון שהוא היום נראה כמוביל בעולם המוסלמי בכלל בעולם של המערכה על ירושלים ועל הר הבית. אני חושב שהחמאס יסבור בצורה סבירה שגם הייתי אומר העדה המוסלמית בארץ, אני קורא לזה כך, נמשכה לתוך המערכה הזאת. כן. וזה לצערי, לצערנו, הישג של החמאס שאי אפשר להתעלם ממנו.
אם אנחנו לוקחים את זה כמה צעדים קדימה לכיוון הסדרה, בהנחה שכך זה יסתיים ולא באיזו החלטה חד צדדית של ישראל לסיים את זה, מה צריכות להיות דרישות הסף של ישראל מהצד השני? תראו, יש סל של דרישות שאנחנו מכירים אותן. זה החזרת גופות החיילים, זה החזרת שני הישראלים. אני יודע איזה דרך זה יעלה. אני לא חושב... זה די יורד מעולה, לא רואי? עולה. דיווחת על זה אתמול, החזרת השבויים והנעדרים. איך זה עולה ויעלה, ואני מתאר לעצמי שהחמאס לא ימהר מיד לעשות איזשהו מחווה בנושא הזה. ויהיו גם דרישות נוספות לחמאס, אבל בסופו של יום כנראה שאנחנו נדונים לחיות עם החמאס. ואני חושב שאולי פעם אחת אחרי סבב כזה, גם הגיע הזמן שננסה לנסח לעצמנו לא איך אנחנו מנצחים את החמאס או ממוטטים את החמאס, איך אפשר לחיות יחד איתם בצורה כלשהי. אפרים, תודה בשלב הזה. אנחנו רוצים לחזור אליך, מואב ורדי, באולפן המיוחד שלנו בתל אביב. מואב. כן, מיכל, אסף, אנחנו מדברים כאן בשעה, שעתיים האחרונות, אולי הדבר המשמעותי ביותר שקרה במישור המדיני שיקבע את המשך המבצע הזה, השיחה בין ביידן לנתניהו, נכון? וזה נשמע כאילו זה הולך ומתקרב לקראת זה שהנשיא ביידן יגיד באיזשהו שלב לנתניהו, חלס מספיק, נכון? היה כאן התהליך הדרגתי, ועכשיו זה כבר הולך ומתקרב לקראת מה? כרטיס אדום? זהו, יכול להיות שבסופו של דבר התיאום ביניהם הוא הרבה יותר טוב והרבה פחות לעומתי מאיך שזה נראה בהודעות. הרי בהודעה של ביידן, ביידן אמר, אני מצפה לראות רגיעה משמעותית כבר היום, לקראת הפסקת אש ממש בטווח הזמן המיידי, ונתניהו אחר כך בסרטון שהוא מוציא פה מאחורינו מהקירייה, הוא אומר, אני מעריך את התמיכה של ביידן, ואני נחוש להמשיך את המבצע ככל שידרש עד השגת היעדים. לכאורה, אתה יכול להבין, אולי ביידן אמר לו, אני רוצה הפסקת אש, ונתניהו אמר לו, לא, אני לא מוכן. למה זה נשמע לך כמו תיאום? זה נשמע לי כמו תיאום מכיוון שביידן לא אומר בהודעה שלו, אני דורש הפסקת אש מיד. ונתניהו גם בעצמו מבין, ואנחנו שומעים את זה גם מהכתבים הצבאיים מרועי וגם מגילי, גם פה בישראל מבינים שהמבצע פחות או יותר ממצא את יעדיו הצבאיים ככל שניתן לעשות בלי כניסה קרקעית. וגם נתניהו מבין שזה עניין של יום-יומיים. ולכן בתוך החדר כנראה יש תיאום, והחדר כל אחד מוציא הודעה שמתאימה לקהל שלו בבית. ביידן צריך להראות שהוא... אתה יודע, תקיף מול ישראל ואומר, אני דורש עכשיו עצירה מיד... כן, כי הבייס הדמוקרטי קשה. אצל ביידן קשה. לא עושה לוחים קלים. לא. ונתניהו צריך להגיד שהוא לא נכנע, להראות שהוא לא נכנע ללחץ חיצוני, ובגלל זה משנה את האינטרסים של ישראל. בכל מקרה, זה מתכנס לקראת יום-יומיים, נגיד, משהו כזה, עד שיצטרכו לסגור את העסק הזה. אז במובן הזה אני חושב שאין בעיה גדולה. אני חושב שהבעיה יותר גדולה היא לנתניהו עכשיו, איך הוא מייצר סיום שמספק תמונת ניצחון לציבור הישראלי, שלא יגיד, של מה הפסקנו? אבל אנחנו צריכים פה כדי לפנות לאיציק זוארץ בסדרות עם נפילה שם בעיר, איציק. כן, אסף, אנחנו מדברים על ככל הנראה שתי נפילות בשטח העיר סדרות, מתח שנורה לכאן ממש לפני שתי דקות, אנחנו מדווחים על ככל הנראה פצוע קל אחד, או שהוא רץ ונחבל בדרכו למרחב המוגן, או שזה קרה מהעדף. אנחנו עדיין מנסים לבדוק את הפרטים, אבל השורה התחתונה, שתי נפילות בעיר סדרות כתוצאה מהמתח שמשוגר עכשיו, וראינו את ההודעה גם של עיריית סדרות, גם של המועצות כאן בעוטף. בשעות האלה צריך להישאר בתוך המרחבים המוגנים, ואנחנו רואים את התוצאות כאשר אנשים נמצאים בחוץ, מתחים כבדים כל הזמן, גם על סדרות, גם על המועצה האזורית שער הנגב, ובכלל כאן בעוטף עזה. אנחנו בודקים את הפרטים ונחזור אליכם. אבל אתה אומר, לפי מה שידוע לנו עכשיו, יש פצוע קל, לא ברור עדיין ממה, יכול להיות שזה במהלך הפינוי למרחב המוגן. נכון, או מהריצה, מהבהלה בדרך למרחב המוגן, או כתוצאה מההדף מפגיעת הרקטה. אנחנו עדיין מנסים להבין האם הייתה פגיעה ישירה או שתי נפילות ברחובות כאן בסדרות. הנה יש לנו עדכון על פגיעה ישירה בבית בסדרות. נזק כבד לבית, כנראה פצוע קל, לא יותר מזה, אבל פגיעה ישירה בבית בסדרות. אנחנו נחזור אליכם בעוד כמה דקות מהבית הזה.
תודה, איציק. עוברים לגילי כהן, כתבתנו מינית בירושלים. נתניהו נושא הצהרה פומבית. אומר כאן מואב ורדי, עמיתנו, שנראה שיש אולי איזשהו תיאום בין הנשיא ביידן לבין ראש הממשלה. מה נתניהו רוצה? את יודעת להגיד? לפחות אני יכולה לנסות, כי נתניהו כרגע עוד לא משיב לשאלות עיתונאים, רק לשאלות שגרירים או עיתונאים אמריקנים. אבל לפחות במוזיקה שאנחנו שומעים, נתניהו מבקש עוד קצת. אם תרצה אסף, אנחנו בסוג של זמן פציעות של המבצע הזה, בישורת האחרונה שלו, והשאלה אם אלו לא הרגעים הקריטיים ביותר כשמנהלים מבצע. כי ברור לכולם שאנחנו לקראת סיום, קודם רואי שרון דיווח שאפילו גנץ הנחה את הצבא לדחוס כמה שיותר מטרות, משהו מהסגנון הזה, המשמעות היא שאנחנו נכנסים לימים מאוד קריטיים, ימים שדווקא בהם האש, גם לעבר שטח ישראל, יכולים להיות בכמות יותר גדולה ממה שראינו עד עכשיו, ונתניהו לא נשאר דומם בנוגע לתשובתו המאוד ברורה, לאמירה המאוד ברורה של נשיא ארצות הברית ביידן. בוא נשמע ביחד מה הוא אמר בקריה לפני זמן קצר. במילים אחרות אמר לנשיא, תן לי עוד קצת. אני הערכתי מאוד את התמיכה של הממשלות האלה, ואני מעריך במיוחד את התמיכה של נשיא ארצות הברית ידידנו ג'ו ביידן בזכות ההגנה העצמית של מדינת ישראל. אני נחוש להמשיך במבצע הזה עד שיושג היעד שלו להחזיר את השקט והביטחון לכם, אזרחי ישראל. גילי, בואי נמשיך לדבר על זה עוד קצת. אז בעצם מתי הסיפור הזה שביידן פונה לנתניהו והבקשה הזאת הופכת לדרישה חד משמעית, תעצור עכשיו? תראי, אנחנו רואים עם הנשיא ביידן וראש הממשלה נתניהו דיברו 4 שיחות במהלך ימי המבצע. אנחנו זוכרים כשהנשיא נכנס כמה להגנו על השיחה שלוקח לזמן להגיע לבלפור לירושלים, והנה כשביידן רוצה משהו, יכול להיות שזה גם כפי שמואב הזכיר בגלל הלחץ הפנימי של המפלגה הדמוקרטית, יודע להיות אובססיבי. 4 השיחות האלה ממש בסוג של אסקלציה. זה מתחיל אני תומך בזכותה של ישראל להגנה עצמית, ואז זה ממשיך עם עוד שפיל של אני תומך בזכותה של ישראל להגנה עצמית, אבל הפגיעה באזרחים ברצועת עזה מאוד מטרידה אותי, וזה עולה עוד מדרגה. אני תומך בהפסקת אש. נשיא ארצות הברית מסרטט את הקווים האדומים, והיום באמת זה אולי השיחה עם האמירות הכי בוטות, רוצה לראות רגיעה, וזה אגב מעניין, הוא לא אומר אני רוצה לראות הפסקת אש היום, אני רוצה לראות רגיעה היום, לקראת הפסקת אש בקרוב, להביא את הסכסוך הזה לסיום. זה בכלל הולך לפי מיטב הבנתך והניסיון שלך ויש לך, זה הולך לקראת הסכם, לקראת הבנות, או שזה הולך להסתם בבת אחת, כי ראינו את זה בעבר? אני חושבת שאנחנו נמצאים בנקודה מאוד בעייתית, שבה הניסיון הקודם להגיע להסכם עם איזשהו משהו שהוא יותר משמעותי משקט, פשוט נכשל. והנה אנחנו בסיטואציה שזו הסלמה שלישית או רביעית משמעותית מאז המבצע הקודם ב-2014 צוק איתן. לפחות כרגע ממה שאני שומעת, הכיוון כן מדבר על שקט תמורת שקט. אני חושבת שזו תהיה טעות לשני הצדדים, כי המשמעות היא שאנחנו נראה עוד תקופה מסוימת, פשוט עוד עימות כזה. אני שוב רוצה להדגיש, מסלול ההסדרה שישראל וחמאס צעדו בו יד ביד, בתיווך קטרי, בסיוע מוטרף של כל מערכת הביטחון, וראש הממשלה נתניהו שתמך ואפילו צידד בזה מול המצלמות, חרב ביקורת ציבורית, פשוט התפרק, והשאלה אם נראה בכלל משהו שמתקרב לזה, אם זה בכלל יספיק כדי לשמר איזשהו שקט או רגיעה ממושכת בגבול. אגב, אם יהיה כאן איזשהו הסכם כזה של הבנות, זה משהו שהולך לעבור את אישור הקבינט, או שזה יעבור מעל הראש של שרי הקבינט? כי הנה, עוד דיון התבטא לפני כמה שעות. במציאות הפוליטית הנוכחית, זה חייב לבוא לקבינט, גם כדי קצת לחלק את הנטל ואת האשמה. גם דיוני ההסדרה הועלו בקבינט בצורה ממושכת. היו כל מיני החלטות, אבל ההחלטה המהותית התקבלה על ידי ראש הממשלה נתניהו. כן, עצם הזכרת את דיון הקבינט שלא קורה הערב, העובדה שישראל, לשכת ראש הממשלה, מודיעה רשמית לשרים, אנחנו לא מקיימים היום דיון קבינט, למרות גישושים והכנות, זה גם נועד לאותת, אנחנו מתרחקים מהפסקת אש. לא, הייתי אומרת מתרחקים. היום לא תהיה הפסקת אש. מחר, יום חדש, במזרח התיכון, כמו שראינו, הכל יכול לקרות. רונן מנליס, שלום. שלום וברוכה. דובר צהל לשעבר, תת-אלוף במילואים. יממה עשירית למבצע הזה. אנחנו נכנסים איכשהו לתוך הדמדומים שלו, של אזור הלחימה, כשכל תקלה משני הצדדים אולי תסבך אותו יותר, ושני הצדדים יודעים את זה. תראי, מיכל,
הדיבור הזה על הפסקת אש בעצם מסמן לנו את שני השעונים שקיימים בכל מבצע צבאי. השעון הצבאי של השגת היעדים הצבאיים והשעון המדיני, שכולל גם את השגת היעדים המדיניים וגם את הלחץ הבינלאומי. אני חייב להגיד שיש לי קצת סימני שאלה לגבי היממות האחרונות במבצע. מהיכרות שלי עם בנק המטרות ויכולת ייצור המטרות והדברים שאפשר לפגוע בהם ברצועת עזה, וההיכרות שלי עם האנשים המעולים שמנהלים את המערכה, שהפגיעה המשמעותית בחמאס קרתה והסתיימה לפני 2-3 יממות. אני לא מעלה על הדעת שיש מטרה אסטרטגית שלא נתקפה בשלבים הראשונים של המבצע, כי אף אחד לא יודע שהוא יימשך עד רגע זה. וכמובן שאני מברך על כל פגיעה באויב, וכמה שיותר מטרות, וכמה שיותר הרוגים מהאויב, הכל מצוין. אבל השאלה אם אנחנו לא נמצאים במקום שבו השיח מתנהל על כמויות ולא שיח איכותני. בו שיח שבו צריך לעמוד אחד הגורמים הצבאיים ולהגיד, האם הושגו היעדים שהוגדרו למבצע, והאם ניתן לסיים אותו. את השיח הזה אני לא מרגיש שהוא מתקיים. אני קצת חושש שאנחנו משחקים באיזה משחק צ'יקן כזה, שבו אף אחד לא רוצה שיצמד אליו שהוא המליץ לסיים את המבצע בנקודה הזאת. זה האפשרות הרעה. ואפשרות הטובה שמישהו יודע שיש לו עוד קלף שעוד לא הוציא אותו, עוד ניצול הזדמנות, עוד דבר לעשות. אבל כשיש את הקלף הזה ואנחנו נמצאים בו ביום העשירי, אז א', כל 70% מאזרחי מדינת ישראל בחשש שתכף יירו עליהם. זה נכון שכולם רוצים לראות את חמאס מוכרע, אבל הוא לא יוכרע צבאית במבצע הזה, אני מעריך באופן שבו הוא מתנהל כרגע. ולכן המחירים שאנחנו משלמים והאפשרות שיהיו עוד נפגעים, וראינו גם אתמול, נפגעו אתמול אנשים, נהרגו אתמול אנשים, זה יכול להיות ילדים, זה יכול להיות משפחות, זה יכול להיות הרבה דברים אחרים. ולכן אני חושב שצריך לקחת את המבצע לשיח, האם הושגו יעדיו האסטרטגיים שהוגדרו, לא הכמויות והקילויים, והאם יש משהו שעוד לא קרה שצריך לקרות ביממה הקרובה או בשתי יממות הקרובות, כמה זמן שהמבצע יימשך. ואז מה יהיה מהלך ההמשך? כשאנחנו אתמול, אגב, שמעת את הדברים של אלוף חליבה במהדורה, שמדבר על 5 שנים של שקט, זה בכלל ריאלי, 5 שנים של שקט, או שאחר כך, אחרי כמה חודשים, חמאס פשוט יפריט את הירי כמו שהוא עושה בכל הזמן האחרון? קודם כל, קצת משעשע אותי ביממה האחרונה, למרות שהתמונה לא משעשעה, זה שיש אנשים שאומרים, זה מבצע רציני, זה לא כמו המבצע שהיה בצוק איתן. ומי שאומר את זה, זה אנשים שהם כולם היו בצוק איתן. כן, מי שנהל את המבצע הזה, הם כולם אנשים שניהלו את מבצע צוק איתן. שנשלוף את טקסטים הסיום של 2014. אני לא בטוח שהייתי הולך להשוואה הזאת בזמן. צריך להזכיר שאחרי צוק איתן הוא 3.5 שנים, ואני מאחל שמה שאהרון אמר, שהוא באמת ראש אמ"ץ מעולה והכין את הצבא למבצע הזה, יקרה. אבל פה נשאלת השאלה, איך מסיימים? מרגע שהצבא הוריד, ורועי אמר את זה, הצבא הוריד ביום הראשון את סוגיית התמרון הקרקעי מעל סדר היום. לא היה מבצע בסדר גודל הזה, ויצא לי להיות בכל 3 בסדר גודל הזה שהיו לפניו, שביום העשירי אין לפחות מאחורי הגב את הנבוט של האפשרות של התמרון הקרקעי, גם אם לא מתכוונים לזה ברצינות, וגם אם לא רוצים, ואני כמובן לא קורא לתמרון קרקעי, אם אין לזה יעדים אסטרטגיים שצריך להשיג באמצעות התמרון הזה. אבל מרגע שהצבא אמר, אין את זה, זה לא חלופה, הוא לא הוריד כוחות, הוא לקח כוחות מתוך הכוחות שהוא ישיר שמה, אז אנחנו נשארים עם 2 חלופות. אחת, שתהיה לו תמונת ניצחון, ואז הוא יודע, עד כאן סיימתי חד צדדית, ואז צריך לזכור שחמאס יבצע ירי. לא ביום שאחרי, אבל בדקות שאחרי, ולא נוכל לספר שהוא הפסיק לתפקד, או שיש הסדרה כתובה. צריך לזכור שצוק איתן הסתיים בהסדרה כתובה ללא הסכמה. המצרים שמו נייר עם 6 נקודות. אתה בטוח שהיא כתובה? כן. יש כאלה שאומרים שהיא לא כתובה, עד היום שאני שומע. אני בטוח שהיא כתובה. אוקיי. רגע, אני בטוח שהיא כתובה. לא, אני אומר, אז אני יכול להגיד לך שאני שמעתי גם מאלופים, יכול להיות שמורחים אותי, שאין שום דבר כתוב וכל הבנות בעל פה. א', אני לא מעריך שיש אלוף שמורח, ובטח לא אותך. עכשיו אני שנייה עובר לזה. מבצע צוק איתן הסתיים בנייר שלא הסכימו עליו, אבל יש נייר. בנייר הזה יש 6 נקודות. הנקודה הראשונה זה הפסקת אש ושימור הפרימטר, אני מזכיר לכם, זה בגלל המנהרות התת-קרקעיות. הנקודה השנייה זה מעברים ומרחב הדייג. הנקודה השלישית שבה בעצם נעצרה הסדרה, היא החזרתם של אורון ואדר, אז היו רק 2, אחרי זה כמובן 2 אזרחים הישראלים. דיברו גם על מנגנון פיקוח בינלאומי. אחרי זה מדברים על תהליך של שיקום עמוק, פיקוח בינלאומי ופירוז, והקמת נמל ושדה תעופה. יש נייר כזה, זה לא הסכימו עליו. עכשיו השאלה אם יש מישהו שמכוון לשים את הנייר הזה בנקודה הזאת, והאם הולכים להסכים עליו. אני לא מעריך שבלוח הזמנים שקיים פה כרגע זה משהו כזה. זה נייר שלא הסכימו עליו, זה הבנות... אמרתי, יש נייר שהצדדים לא הסכימו עליו. הבנתי, הבנתי. אוקיי, אז ישלפו אותו שוב. אוקיי, אז אנחנו מיושרי כבר. מעולה. נראה... חששתי שיש אלוף שאמר לך על משהו לא אמיתי. לא, עוד לא אמרת אם אתה ראית. אני ראיתי. לא, אומר, אמר עכשיו אני ראיתי. צוק איתן הסתיים בסוף בהבנות בעל פה. בלי נייר שהסכימו עליו. הסתיים בנייר שלא הסכימו עליו. ויש נייר, שהוא הנייר ש... נייר שלא הסכימו עליו, שווה ערך לנייר. נכון. טוב, ונייר שמנה לסרעה, רגע ישר. עמיחי שטיין, עוד עדכונים שלך.
אני רוצה לדבר קצת על הסיפור הזה של מה עומד כנראה מאחורי ההודעה היום של ביידן, ההודעה התקיפה שבעצם הוא קורא להפסקת אש עכשיו. אנחנו רואים בדקות האחרונות כמה גורמים במפלגה הדמוקרטית מתכנים להעלות הצעת החלטה בבית הנבחרים האמריקני, שהצעת החלטה שתקרא להפסיק את אותה עסקת נשק של טילים בשווי טילים מדויקים לעבר ישראל של כ-400 מיליון דולרים. כלומר, זה מראה לנו עד כמה הלחץ על ביידן במפלגה הדמוקרטית בוער, ויש לו מחר לביידן, צריך לומר, גם את הכאב ראש של העצרת הכללית של האום, וגם את הצרפתים שלוחצים לאותה הצעת החלטה במועצת הביטחון. וביידן, בניגוד לטראמפ, שטראמפ אמר, לא מעניין אותי מה העולם חושב, בסוף ביידן, העמדה שלו שאני חלק מהקהילה הבינלאומית, וששני הגורמים הללו, אנחנו רואים את אותה הצעת החלטה של גורמים במפלגה דמוקרטית, אם זה יעלה להצבעה, יהיה מאוד מעניין לראות כמה דמוקרטים במפלגה יתמכו בזה. זה יכול להראות לנו תמונת מצב מאוד מדהיגה לגבי מערכת יחסים של ישראל והמפלגה הדמוקרטית, ושבמקביל אתה לוקח את הלחץ הבינלאומי שצפוי מחר גם מצד צרפת, גם מצד אותה עצרת הכללית של האום שיזמה טורקיה, ביידן באמת לא יכול להישאר בצד אחרי תמיכה מושכת בישראל, כמו שגילי תיארה את תורת השלבים של ההודעות של ביידן, ובסוף זה באמת מתפוצץ היום שאותה הודעה שירה לישראל, תפסיקו את האש. תודה, עמיחי. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה נוספת, מיד חוזרים עם עדכונים משתי החזיתות. מוצאי שבת ב-10, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. רואים אותו זז? כן. חמוד. אנחנו נשתמש בצמחים כדי לייצר חלקי חילוף לבני אדם. לב אנושי, אבל מוקטן. העתיד כבר כאן. חיידקים מרבעי מחלות, הערב אחרי המפקדת. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. השידורים במתכונת מיוחדת בחסות מוכר או קונה נכס אימקס, אימקס לחלום מתמקד, אימקס. אני משחקת עם הנכדים שלי בכל יום. קלנועית אפיקים, כוכבית 9901. במהלך מבצע שומר החומות, צוותי חברת החשמל מגיעים לכל מקום, בכל זמן, על מנת לתקן פגיעות ברשת ולספק תחזוקה שוטפת לאזרחי ישראל. אנחנו מנטרלים את הכבל שמזין את יחידת הפיקוח העירוני שצרפו דבור, שנוכל לתת חשמל על הלקוחות. עובדי חברת החשמל ממשיכים בעבודתם על מנת שיהיה חשמל בכל בית בישראל. עבודה גם פיזית, מאומצת, וגם עם כל השכפצים והבגדי עבודה לא פשוט פה. אנו מאחלים לכולנו חזרה מהירה לשגרה, ביטחון ושקט. חזקים יחד, איתכם בכל רגע, חברת החשמל. כן, אנחנו חוזרים הישר לעדכונים מהחזית הצפונית. רועי קייס, כתבנו, שלום. שלום, אסף. ראינו ירי היום משטח לבנון לעבר אזור אקו, הקריות, 4 טילים. קודם כל, מה מקור הירי? בעצם מאיפה יורים אותו ומי אחראי? אחרי שזה נורא מאזור צור, כרגע אף גורם לא לוקח אחריות בזירה הלבנונית, לא חיזבאללה, לא הארגונים הפלסטינים, אגב, שזה למעשה, זה החשד המרכזי כרגע שהם עומדים מאחורי הירי. תראה, אני אגיד לך משהו מעניין. אתה יודע, לפני שבועיים היה אמור להתחיל תרגיל, מרכבות אש, התרגיל הרב-זירתי של צה"ל, תרגיל הכי גדול. נסראללה, בנאום יומיים לפני, אמר שישראל תיזהר, אם היא תעשה משהו בתרגיל הזה, אני אגיב. עכשיו, כמובן, אני לא מקשר את זה לזה, אבל אין ספק שכשאתה מסתכל על כלל התמונה, אתה מסתכל, ירי, 3 פעמים ירי מלבנון בשבוע האחרון, ירי מסוריה, ותגובות של צה"ל
פעמיים הגיבו על ירי ארטילרי, אין ספק שאתה מקבל את המסקנה שמישהו פה מנסה אותנו. לפי שעה... אבל מה זה מנסה אותנו? הירי הזה הוא מה? מנסה לבדוק את הגבולות. הוא איתות שאנחנו חלק מהאימות? מנסה לבדוק את כללי המשחק. אין פה שום צל של ספק. תשמע, אתה מחבר את האירועים, אתה רואה כזאת כמות של אירועים. בזירה הלבנונית, חיתוך גדר, הפלה של אמצעי תצפית, טיפוס על החומה, ניסיון חדירה. כלומר, קשה שלא לחבר את הנקודות. ואני אגיד לך שתראה, סך הכל עכשיו שקט. אין, הצד הלבנוני בסך הכל מדבר ששקט. נראה שזה נגמר בהפגזה הארטילרית של צה"ל. בוא נראה איך זה נראה בערוץ אל מנר של חיזבאללה, ממש לפני שעה קלה שהם מדווחים על הירי הארטילרי לעבר שטח לבנון. הנה. سمع دوي المدفعية في مناطق بعيدة نسبيا عن هذا المكان أيضا سمع يعني صوت الصواريخ التي انطلقت كنا في بلدة علم الشعب سمع صوت الصواريخ التي انطلقت ومباشرة العدو الإسرائيلي رد بقصف مدفعي على هذه المنطقة خلفنا تماما תראה, אני מסכים שאתה יודע, אסף, מאזן האימה בגבול הלבנוני הוא שונה מעזה, אין ספק. אבל עדיין אני חושב שכאשר חסן נסראללה ואחרים, יש עוד גורמים שם, מסתכלים על מה שקורה בעזה בשנים האחרונות, אומרים, אולי אפשר ליצור גם אצלנו משהו קצת יותר, אתה יודע, יותר גמיש מבחינת, אתה יודע, מתיחת הגבולות. כי סך הכל... שמה? יודע, זה, אנחנו... רגע, משהו יותר גמיש זה אומר מה? כלומר, שמדי פעם יוצאים כזה לסבבון כזה? אני לא מה? אני לא יודע אם סבב... תראה, קודם כל נסראללה כבר אמר ש... כלומר, מבחינתו, הימי קרב שישראל מדברת עליהם בלבנון, אז זה יהפוך לסבב רבתי. אני חושב שאבל כן איכשהו, אתה יודע, לראות איך אפשר למתוח את צהל בכמה גזרות, אני חושב. תראה, צריך לומר, יש לציר הזה, לציר הפרו-איראני, יש הרבה שלוחות היום. יש את באמת מה שקורה בעזה, חלק זה קשור לאיראן, יש את חיזבאללה, יש בסוריה גורמים כאלה, גם חיזבאללה נמצא בדרום סוריה, בל נשכח. כן. וגם במקומות אחרים, אתה יודע, בעיראק, בתימן. כלומר, יש פה קלפי מיקוח. ואני חושב שלא צריך, אתה יודע, לפסול את האפשרות הזאת, גם למרות שאני לא כל כך אוהב, אתה יודע, להגיד שכל דבר איראן קשורה, אבל עדיין אני חושב שאי אפשר שלא להתרשם שיש פה יד מכוונת. רועי, תודה. תודה. מיכל, חזרה אלייך. תודה רבה לכם, אסף, ואנחנו נמשיך ונדבר על המרוץ לנשיאות המדינה שיוצא לדרך, ועד הלילה בחצות תיסגר רשימת המועמדים לנשיאות. כל אחד מהמועמדים יצטרך להגיש רשימה של לפחות 10 חברי כנסת שתומכים בו. הבחירות לנשיאות יערכו בעוד שבועיים, בשניים ביוני. מיכאל שמש, כתבנו הפוליטי, אנחנו איתך על כך, ובואו נדבר תחילה על המאוכזב יורם גאון. כן, יורם גאון, אחד השמות שהתנדנדו בשאלה אם להתמודד או לא להתמודד לנשיאות, בהם האחרונים הוא דווקא החליט ללכת על זה, והיום האנשים שלו הגיעו לכנסת, ממש הסתובבו, ניסו לאסוף את אותם 10 חתימות שבלעדיהם אי אפשר להתמודד לנשיאות, ונכון לשלב הזה, וכפי שציינת בתחילת הדברים, אפשר עדיין להגיש עד 12 בלילה, אבל נכון לשלב הזה, יורם גאון לא הצליח להשיג 10 חתימות, והוא מאוד מאוד מאוכזב, בעיקר מבן אדם אחד. ראש הממשלה. זה ראש הממשלה בנימין נתניהו. יורם גאון פשוט נשכב על הגדר בשביל נתניהו, לפחות ככה הוא רואה את זה מבחינה תקשורתית, בהרבה מאוד התבטאויות שלו בעד נתניהו, והדבר הזה היום לא ממש משתלם לו. נתניהו מחליט לעשות הכל כדי להיות ניטרלי, הוא דווקא בתחילת שבוע כן שקל את העניין הזה, אבל בינתיים לפחות הוא מחליט שהליכוד לא יתמוך באף מועמד. וזה מפתיע את יורם גאון, אני מבינה. וזה מפתיע אותו, ומה שאנחנו שומעים, הוא מאוכזב, הוא ציפה אחרת, הוא ציפה שיתמכו בו, ובהיבט הזה הוא ממש ממש לא ציפה שנתניהו יפנה לעורף, ולפי איך שזה נראה עכשיו, בעקבות העניין הזה גם הוא לא יתמודד לנשיאות. אז בואו נדבר על מי שכן יתמודד. שני מועמדים, יצחק הרצוג ומרים פרץ, שניהם כבר הגישו את החתימות שלהם היום למזכירות הכנסת. הרצוג לפחות, צריך להגיד, עושה רושם שהמועמדות שלו הרבה יותר רצינית, מבחינה מספרית, מבחינת הרשימה. הוא היום מציג רשימה של 27 חברי כנסת. אני חשה שאתה מהסס לספר לנו מי המועמד המוביל, מיכאל. כן, אני קצת נזהר, אבל אני חושב שזה נראה, לפחות בשלב הזה, מאוד מאוד ברור. הרצוג לפחות בחתימות לוקח בהליכה, רבע מחברי הכנסת חתמו לו, למרות שצריך רק 10. מכל הסיעות, דרך אגב, להרצוג חתמו מהציונות הדתית של סמוטריץ'
וממרץ של ניצן הורוביץ, אין הרבה פוליטיקאים שמצליחים לאחץ בהם כל כך הרבה מפלגות. רשימה כאמור ארוכה מאוד, אבל מה שכן מעניין, אף אחד מראשי המפלגות בכנסת, מנתניהו ועד מסור אבס, אף אחד מהם לא הודיע על מועמד ספציפי שהוא מעוניין בו, שהוא רוצה אותו, אז גם את העניין הזה צריך לשים לב. ומירן פרץ היא מגישה רשימה יחסית צנועה של 10 חברי כנסת, בעיקר מגוש הימין, חברת כנסת אחת מכחול לבן, אבל הרשימה שלה היא בעיקר ימנית, 3 חברי כנסת מהציונות הדתית, מהליכוד, ימינה וש"ס, כשברור שבסופו של דבר, וזה צריך לזכור, זה הדבר אולי הכי חשוב בבחירות לנשיאות, האחראי מאחורי הפרגוד, כל חבר כנסת בינו לבין בוראו, ולכן... אתה בכלל חש שיש באווירה בכנסת היום איזשהו קשב לזה? אני באמת שואלת. בימים אחרים זה היה... אין קשב לכלום, אבל השעון הפוליטי מתקתק, וכפי שציינת, עד השעה 12 בלילה היום צריך להגיש. מי שלא יגיש לא יוכל להיות הנשיא, ומשרת נשיא המדינה. אומנם בעבר הייתה צריך להגיד יותר נחשקת, לפחות מבחינת פוליטיקאים, אבל עדיין נחשבת לאחד הג'ובים המכובדים, ולכן, כאמור, השעון הפוליטי הזה נמשך, ואותו לא עצרו, וכן, הגישו את החתימות, והבחירות התקיימו בעוד שבועיים, זה ממש ממש מהיר, וזה הולך להיות מעניין, למרות שאנחנו אומרים שזה נראה שיצחק הרצוג לוקח בהליכה, אבל אולי ההלך הציבורי ישתנה קצת, אנחנו רואים מבצע כן. בעז. טוב, דרמות לא יהיו בגזרה הזאת. תודה, מיכאל. אף אחד לא ייפול מהכיסא, אמר את זה ככה. תודה, מיכאל. רונן מנליס, עוד מעט אנחנו עם כותרות המהדורה שלנו, אבל קצת לפני, מול משרד ראש הממשלה בירושלים, התארגנה היום מחאה למען השבת השבויים והנעדרים, ואני רוצה לשאול אותך, איך אתה מסביר את העובדה שזה לא תנאי סף לצאת מהמבצע הפעם? ויש מומנטום, זה המומנטום. אני לא בטוח שיש מומנטום בקשר בין הפעולה הצבאית לבין שחרור שני החיילים שנהרגו במבצע צוק איתן, הדר ואורון, ושני האזרחים שנמצאים ברצועה, כי זה שני רובדים שונים. הרובד של התקיפה והמכה הקשה והנזק ופגיעה ביכולות ובייצור ובפיתוח, זה מערכה אחת שחמאס מנהל. והרובד של השיח האחר, החזרת השבויים והנעדרים, הוא שיח שמתנהל ברובד מדיני, ברובד שבא ואומר, אנחנו רוצים משהו בתמורה שלא קשור לחילופי אש האלה. חמאס, אני, להערכתי, אולי גל חושב אחרת, אין מכה צבאית אמיתית שנעשה מנגד, שתגרום לחמאס להגיד, טוב, החלטנו לנסוע למעבר ארז ולהחזיר לכם את כל מה ששלכם. אני לא מעריך שזה יקרה, אני חושב שהשיח ברובדים האלה הוא שיח אחר. השאלה אם נוצרים תנאים בעקבות המערכה הצבאית, וזה שוב חוזר ליעדים האסטרטגיים של המבצע, שמישהו יכול עכשיו, אחרי שסידרו מחדש את הקלפים הצבאיים, לקדם מהלכים מהעולמות המדיניים, שבעקבותיהם אני מקווה שגם יחזירו את הדר ואורון, ואת האזרחים שנמצאים שם, כי זה אמור להיות תנאי לכל שאר הדברים, שבסוף אמורים לענות לשאלה יותר אסטרטגית, עזה לאן? כן, לפני שבוע נכנסו מזוודות הכסף הקטרי גילי לרצועה, ממש יש לנו חצי דקה להבין האם הפעימה הבאה שצפויה לקרות אותו. זה בעיקר תלוי איך ומתי הסבב יסתיים. זו התשובה הכי קצרה שאני יכולה להעביר. טוב, תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקה קצרה ומיד אחרי הכותרות חדשות הערב.